שבעה חודשים חלפו מאז פרצה הקורונה לחיינו, ועכשיו המספרים נחשפים. מתנדבי הצהרה השאילו 11,470 בלוני מייצרי חמצן, 4,253 מיטות בית חולים, 2,080 מדי סטורציה. סך הכל 17,803 פריטי ציוד מציל חיים. אלפים רבים של ישראלים שהחלימו בבית ונמנעו מאשפוז מיותר ומסוכן בבתי החולים. אזרחי ישראל, אנו, מנהלי סניפי יד שרה המתנדבים, מבקשים מכם בכל לשון של בקשה, שמרו על הכללים ושמרו על עצמכם, כדי שנוכל כולנו לחזור לשגרת חיים בבריאות ובשמחה. ובינתיים, אל תשכחו, מה שעובד בשגרה יעבוד גם בחירום. 7,000 מתנדבי יד שרה ב-120 הסניפים, תמיד כאן בשבילכם בכל רחבי הארץ, כדי לתת לכם את הנשימה מכל הלב.